עד שאנחנו היינו בהפסקת הפרסומות, הייתה אזעקה בבאר שבע, במרחב באר שבע. כבר שוחחנו במהלך הפסקת הפרסומות עם השר מאיר כהן, שר הרווחה, שאיתו אנחנו רוצים לשוחח, אבל תוך כדי השיחה שלנו המקדימה, שמענו את האזעקה, השר ניגש למרחב מוגן. בעוד שניות אחדות, כאשר יותר לו, הוא יחזור אל העמדה הזאת. הנה אתם רואים שוב, המצלמה שלנו ממשיכה לצלם כשהצוות שלנו נמצא במרחב המוגן. אנחנו צופים אל השמיים כדי לחפש את הירות, אבל המצלמה כרגע עוד לא זזה, אז יכול מאוד להיות שאנחנו לא מזהים. הנה עכשיו אפשר להבין שחוזרים אל הנקודה, והאם משה נוסבאום כבר מחובר ושומע אותנו? מתחבר ושומע תוך כדי. עודד, הייתה יציאה אחת לכיוון באר שבע. שמענו בום, אנחנו עוד לא יודעים להחליט האם זו נפילה או יירוט, אני מניח שזה בתוך כמה שניות. בכל מקרה צריך לומר עודד שזה בא אחרי יממה של שקט מוחלט בירושלים. לא שיגורים, לא אזהרות. משה, אתה בבאר שבע. זה היה כן, נכון, אני בבאר שבע, לא יודע אם אמרנו את זה בפתח הדברים. לא, אמרת שזה אחרי יממה של שקט בירושלים. אוקיי, טוב, זו טעות פרוידיאנית. אגב, גם בירושלים הייתה יממה של שקט, וגם שם וגם פה הורגלנו לומר שקט מתוח, אז אני לא בטוח שזה שקט מתוח, זה בעיקר שקט מבלבל. כשהאזרחים לא כל כך יודעים לאן זה הולך, והם בעיקר רוצים לדעת לאן. האם זה הולך להפסקת אש, או האם זה הולך להמשך פעילות צבאית. הבלבול הזה לא עושה טוב, כך אני מתרשם, לפחות לאזרחים כאן בדרום. טוב, אז תודה רבה משה על העדכון הזה. עד שהעמדה תתחבר שוב, אנחנו רוצים לומר שוב שלום.